חטיב, כדור טוב קדימה לנבון. מה עושה שקט נבון? תודה רבה רז, בנג'מין קוקו יורה עכשיו מתוך הרחבה, חוצה ארבע דקות של כדורגל, לא רע בכלל בלויטה. נכון שיש עוד הרבה מחזורים לשחק כדורגל, והפער כרגע הוא חמש, אבל אם הם, באמת ממשיכים להתחמש תוך כדי תנועה, ואתם מכירים את הליגה הלאומית, זה לא סוף פסוק. רגע, ויקי כחלון בתוך הרחבה לראשון, זאת ההזדמנות, אולי עכשיו! איזו ביתה רעה של אלמגור, דלויה במקום. הזדמנות יוצאת מן הכלל לראשון, אבל אלמגור מספק ביתה לא מספיק טובה, ממצב נוח. סמל, צד ימין רגל שמאל, מה עושה סמל? מכאן אפשר גם ללכת לשער, סמל הולך לשער וסמל כובש! 1-0 ראשון לציון! לא מנקה דלויה, אבל ביצוע מלוטש של מושיקו סמל ברגל שמאל, וראשון לציון עולה ל-1-0 בדקה 33. דן עם כדור לצד השני, לא מספיק טוב, כדור קצת אחורה מדי. ההתקפה עדיין של ראשון, הנה הביתה, דלויה במקום. גולני, יופי של השתחררות. כדור לא הכי טוב, יוצא אמבר ומחיק עם הרגל, עד לאלי חטיב. מה עושה חטיב? רגל שמאל, עדיין אלי חטיב. הולך לשער גבוה. אלי חטיב, זה הטווחים שלו, צד ימין רגל שמאל. מה עושה חטיב? מסובב לתוך החומה. הכדור מורחק, פנדל! כדור עונשין מ-11 מטרים מזכותה של כפר סבא. שריקה נכונה, איזו טעות של קבלה. איזו טעות של קבלה, פנדל לכפר סבא. שריקה נכונה של עזר. עלי חטיב. גשם שוטף מול אמבר שמרקד על הקו. הנה השריקה של עזר. עלי חטיב. אלי חטיב, אלי חטיב, אמבר לוקח! עודף לקורה, שלח, ההתקפה עדיין של כפר סבא! הכדור מורחק, הצלה ענקית של אמבר! אינברום, עדיין אינברום, הולך לשער גבוה! מתן אמבר עם הצלה של משחק! הכדור של ראשון לציון בתוך הרחבה, זאת ההזדמנות, והביתה, והכדור בחוץ. וזהו, עזר נועל את ההתמודדות. הפועל ראשון לציון 1, הפועל כפר סבא 0.